פרח הזהב, כתבה ריקי זקן. חרצית אחת נותרה בשדה אשר יבש, ובלב אני שמח, שלום חרצית, בשדה אני לך אורח. להקת יונים על אדמת השדה, וחרצית אחת צומחת, צהובה ומשמחת. בשדה אשר יבש, השדה מתעורר לרגע חדש. יבש השדה וחרצית מהירה, ובאה גם דבורה. יונקת צוף ונעלמת, קרב לו גשם, היא אומרת. אני נשאר בשדה יבש עם פרח הזהב, להריח ריח סתיו.